במאי 1960 גויס אלי כהן למודיעין הישראלי. הוא הצטיין באימוניו. אף אחד בסביבה הקרובה שלו לא ידע על עיסוקו החדש. גם לא אשתו נדיה. בשנת 1961 עוזב אלי כהן את ישראל וטס לציריך שבשוויץ. בדרך, מעל הים התיכון, הוא שוכח את אלי כהן והופך להיות קאמל אמין טבת. הוא נוסע כדי לבנות לעצמו זהות חדשה שבעזרתה יחדור לסוריה. הוא מתגורר ברובע הסורי בבואנוס איירס, בירת ארגנטינה. הוא מתרגל לדבר ערבית בניף סור. בתחתית של מעבד המזון הוא מחביא את המורס, שבעזרתו הוא מעביר מידע לישראל. החברים שהוא הכיר בארגנטינה כבר נשאו תפקידים בכירים בממשל הסורי. הם מקבלים אותו באהבה. כל הצמרת הסורית מגיעה למסיבות שהוא עורך בביתו. יש לו שליטה מצוינת במוח. בזמן קצר הוא מעביר את כל המידע לישראל. הקסם שלו ויכולתו לשכוח את אלי כהן ולהיות קאמל אמין טבת כמעט הפכו אותו לשר הביטחון הסורי.